אוקיי, אז מה קורה חברים? כאן הדר בסרטון חדש, והיום אני עושה סרטון עם NA רויאל. אז נועם תגיד שלום. שלום. כן, אז לנועם יש ערוץ ממש טוב, הוא ממש לא מזמן פתח אותו, תעשו לו צער, הוא ממש מתחיל, אבל עדיין יש לו ערוץ ממש טוב. אז אני בינתיים אצפה בו במשחק, למרות שאני לא יכול. אז אני בינתיים, אני אתן לכם לראות ריפליי ואני אעזור לנועם רגע. אתן לכם לראות איזה ריפליי אחד. הלכתי לו בית. קחו תראו את זה, בינתיים אני אעזור לנועם. שקט. אני לא מאמין שזה יוצא. אני אגיד לך, שים לו פינס. שנייה חברים, יש למה זה ממש חזק. וואו, יש לו פקה לבל 8, זה חזק. אוקיי, טרימוסקטיר במקס. וואו, זה מטורף. טרימוסקטיר ופקה, כמה אליקסר יש לו, כמה אליקסר הדק שלו. וואו. אוקיי, זה הזוי. בסדר, אבל אתה לא אורן ה5 חמודי. לא, יואו, קלטו למעלה בבית השמאלי. הימני חיים. אל תהיה כמו הילד שרואים. שים חצים, לא, עכשיו תדייק על זה. כן, אתם מבינים, ראינו סרטון של איש, אחד הפיגרים ואחד הגרועים. שהיה לו 16 חיים לאחד הבתים. אם הוא היה שם למי שנגדו. לא, גריידר. הוא גריידר. גריידר, נועם. לא, שים גריידר, תאמין לי. אל תתייחס. לא עכשיו. אני אשים בשנייה האחרונה. אוקיי, פרינס. שים לו בלעקב את הפרינס. בלעקרי, טוב. יש, עשית הכל. נועם ואופיר, איפה צחצח שיניים עכשיו? רגע. נועם, עכשיו. זה פול המשחק הזה. נועם ואופיר. ספר. נועם ואופיר. טוב, רגע, אני אתן לך צחצח שיניים עכשיו, טוב עם ברשת חשמלית, קדימה. קדימה, אחרי כל מה אל תשלח את זה. יאללה נועם, אופיר. מה? קדימה. מה? תראה להם ריבלי של זה. אני אראה להם קצת את השנית האחרונה. כן. אוקיי חברים, אז אני אסיים את הריפליי. אוקיי חברים, שנייה. אוקיי חברים, אז עכשיו אני בשתי טלפונים בשל רגע אחד של נועם ובשל. אז אני אפתח אצל נועם את הקראון צ'סט. אני גם אתן קישור לערוץ של נועם בתיאור. אוקיי, קראון צ'סט. 364 גולד, 2 ג'יימס, 15 מיניונס, 26 פאר ספיריטס, ויוצא כאן אפיק גובלין ברל. יש להם אותו לבל 3. אוקיי. אז כמו שאתם רואים, אני כאן בארנה 5, זה לא ממש השחקן שלי, יש לי שחקן אחר. אוקיי, בינתיים אני משחק כאן מול זה. אני אציע משחק, רגע, אני אנסה איך שהוא משחק סתם. כן, אני אשלח לו. טוב, אני לא אגלה לי מה אני אשלח לי. סתם. אוקיי, בואו נראה איך אני אתמודד עם זה. עשינו כאן ולקרי כן, נשלח לכאן גריידר פרינס ואני אחכה שיהיה לי גובלין ברל. אוי שיט, לא ראיתי עשו כבר. אני אנסה לנצח עם הטלפון של נועם. אוקיי, יש. זה היה טוב. כן, נשלח.
משהו. זה, כאן. עכשיו אני כבר מבולבל מה נשים. זה. סקלטון ארמי. שלח כאן הוג ריידר. זה. סקלטון ארמי על הפרינס. סקארמי על הפרינס. אוקיי, אז נועם עכשיו תשחק מולי. בינתיים עשיתי שאתה תנסח אותי בכוונה, אבל עכשיו אני עומד לקרוא אותך כי אני פי מיליון יותר טוב ממך בקלאש רויאל. אוקיי, אתה לא יודע מה אני שם לך. אל תסתכל. מה? כועס על מה שאני עושה לך? לא, איזה ילד מעצבן, איזה ילד מעצבן. שיט, הרסת לי את כל התקפה. יו, איזה ילד מעצבן. אוקיי, סבבה, אזכור את זה. הנה, ראית מה? על זה שעשית לי. עשית את ההחלטה הכי גרועה שלך בחיים. למה מה אתה רוצה שאני אשים עליו? למה, היה לך גובלין ברל? כן. היית יכול לשלוח, תאמין לי. אוקיי, חברים, אני בהתחלה, כמו שאתם זוכרים, אני עשיתי בכוונה שנעם... כן, נכון, שאתה תנצח. נועם, אני עשיתי בכוונה שאתה תנצח. וזה היה פיירבול, קודם כל. כן. אוקיי, שיט. לא רק שאוג ריידר לא ייתן מגע, שיט. אוג ריידר כאן. אך מעכשיו אני לא אומר לו מה אני שם. אוקיי, אומייגאד, יש. אלכס, יש. כל החיים אתה אומר אלק, אה? כל החיים. כן, לא המצאתי. אתה רואה? ככה שמעתי את זה. יש. שיט, לא, שיט. יש, תחליף אותם כמה מכות. לא ידוע לי בדיוק. לי כן, 15-80-83. יאללה, אני נצחת את המכות פעם ראשונה בהיסטוריה. לא. ילד מעצבן. טוב, עכשיו... תראה את הריפליי. לא צריך. לא צריך, לא. בוא נעשה אתגר אנשי הכפר מול אנשי הממלכה. אני אעשה את אנשי הממלכה. אם אתה לא יודע מה... אנשי הכפר, כאילו אנשים, כאילו הפוסטים האלה מול האנשים המכובדים, בדרגה גבוהה. אוקיי, בוא נראה, אני אעשה את אנשי הכפר. בוא נראה, אני אשים כאן גובלינת. אנשי הכפר, אז אני נשאר עם אותו דק. תראה? למה זה לא דק מלכותי? בומבר הוא לא מלכותי, גובלין ברל זה לא מלכותי. עזוב, נו, רגע. אני אחרי זה אעצב לך דק. לא, מה זה החרא זה? מירור! כאילו, וואו. לקנות? תקנה, תעשה מה שאתה רוצה. אף אחד לא אמר לך לעשות. כן, אני אחליף את הפרינס כי פרינס הוא... לא, יש לנו. אוקיי, בוא נראה, אני אשים גובלין ברל כאן. ג'יינט, בוא נראה. קניתי איזה 80 מיליון פעמים מירור. מה יש לך אותו? בוא נראה, אני אשים לו לבל 2. מה זה עוזר לך? אינפרנו טאוור. אז מה זה עוזר לך אבל איזה כן, אינפרנו טאוור, בוא נראה. לא, וויץ' לא מלכות. טוב, אני אעצב לך דק, נום. טוב, אני אעצב... אתגר. איזה אתגר? לא, אתגר, נו, אני אעצב לך דק. לא, אבל... וואל, נכון. וואי, לא חשבתי על זה. רגע. אין לי? פייר. אין מצב שאין לך. יש לי, וואי. זה הגזמה. שים את כל הדברים שהם... זה הגזמה. מה, אין לי כמעט טילים פה. אין לי לייטנינג, אין לי רוקט נראה לי. הנה רוקט, יש. בקושי, יש לי כולה 3 טילים. גם לי. טוב, גובלין ברל, שכחתי. טוב, בגלל שאין לי עוד כמה טילים אז אני שם רייג'. פיירבול? יש, הנה, בדק. תקשיב, בגלל שזה... טוב, נו, יאללה. שנייה, בגלל שאין לי כמעט כלום אז שמתי גם רייג' שיעזור לגובלין ברל. אוקיי, סבבי. אמרתי סבבי. אוקיי, אז חברים, אני ונועם עושים כאן את אתגר 3-3. פיירבול. תעשה מה שאתה רוצה. די, וכשנגיע לכמה שיותר קצת חיים.
בינתיים אני אעשה לך הרבה יותר דמג'. תראה, הוכחה? בום, הורדתי לך ל-2000. שמחה בשמחה זהו. וואי, אין לי כמעט גובלין ברל. כן. עוד שנייה יש לי אותה. אוקיי, אז אני נראה לי מוביל לנו. יו, יש לי 2700 בול. אומייגאד. כן, יש לי רעיון מה לשים לו. אתה יכול להביא לי את האנשים למשל, נכון שיש לך באחרון כבר איזה 70 ומשהו, 70, נכון? אתה יכול לעבוד על האנשים לא לעשות בזמן ולעשות כאן? סקלטונס. תסתכל כמה דמג' אני עומד לעשות לך. ראית כמה דמג' אני עומד לעשות לך? עומד לא ממש חכם. סקלטונס. וואו, כמה אני עומד להוריד לך. אתה אומר את זה ברצ... אתה גם שם את הרייג'. כן. שמחה גובלין ברל שיעשו כאן עבודה לא רעה. מה ארוז? עם פיירבול סתום. אומרים אובר טיים, לא שופינג טיים. לא נונטופ גמים על שטופינג. טיים? באמת? אוקיי. אני מוביל עליך, אדר. אוקיי, אל תשים לי רוקט למה הרוקט תהרוס לי. אדר מוביל עליך. הוא הרס בית. לא, הוא לא. נום, באמת הרסת. זה ילד. אתה לא יודע לעשות... קרה 3-3. אוי, למה זה שמח? אני מציע. לא, די אופיר. אל תפריע לנו. כל אחד יש לו ערוץ משלו. אתה ילד קטן עדיין. אתה לא יכול עדיין לפתוח ערוץ. מה זה? מה שתוק? אוקיי, יש לי כבר מה לשים עליך. זה, ועוד אליקסר, יופי, וואי, כמה דמג'. נראה לי שעשיתי לך יותר דמג'. כן. לא. לא, זה באסה. אוקיי, תכף כן. למה יש לך רוקט? What? Yes? מעצבן. ואני שמתי אותה. אני עדיין לא שמתי אותה ויש לי מספיק. פשוט יש לי משהו שאני יכול לעשות לך יותר דמג'. איך אתה ידעת? בוא'נה יגאון. נראה לי שהגובלין ברל יגיעו קודם. יואו, הם הגיעו ממש שנייה לפני הרוקט. אחרי הרוקט. אחרי הרוקט. כן, סליחה. שכחנו בכלל שאנחנו בסרטון, נועם. אז מה קורה לך? יש, אני אומרת לך זה anyway. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, נועם הוא טמבל, הוא לא יודע לעשות את אתגר ה-3-3. הוא ראה שיש לי 400 והוא יודע, נראה לי עזבו, לא משנה. בקיצור, נועם תיעלב, אתה טמבל. סתם. מה? תקשיב, רוקט לבל 7 מוריד 1232. לא לבית. כן, מיליון אז למה אתה תלפים. חושב שזה כן יוריד? אם לא לבית, אני מבין. לא לבית, לאנשים. אוקיי. ולבית? לבית זה מוריד 493. מה זה משנה את זה? אני עכשיו מוביל עליך בדמג'. כאילו עשיתי לך יותר HP. אוקיי, לא משנה. תקשיב, שים לי רוקט וסגרנו עניין. כן. כאילו, לא ניצחת, אבל שים לי רוקט, תאמין לי. לא. כן. נשאר לו איזה 16. לא. לא. לא, אירו, זהו, עכשיו אל תשים כלום. וואי, זה חרא! מה חרא? אתה? אז אם אני שם זאפ, לא, כמה הזאפ מוריד? 160, 159? לא. תן אתה. זאפ מוריד, הוא יוריד. לא, הוא ישאיר את הבית ממש טיפונת חיים. אני שם. טוב, שים. יו. 4! אז זהו, אל תשים זאפ. 4 כאילו, יש לך רוקט אבל עכשיו? לא. מקווה שאני לא ירוס לו, יופי, מזל. פיו, יש לך רוקט? יהיה מלא. כן, נועם? אוקיי, תהיה מוכן. רגע.
יאללה, תהיה מוכן. לא, רוקט שיהיה באותה מהירות. נו. אוקיי, רגע, אני אגיד לך מתי כי זה מבלבל אותי הספירה. אוקיי, 3, 2, 1, שלח! אולי. אוקיי, מצליחים. אולי. יואו, כמעט. טוב, אז זה שם חרק אתגר. רוצה שוב פעם? שוב פעם או שלא נעשה עוד? חרק אתגר. אני מציע לך. לא, רגע, חכה, אל תיכנס. אני מציע לך בארנה... לא, אני... באמת. אני מציע לך את זה בארנה 4. יופי, אני אוהבת ארנה 4. לא יודע למה. רגע, אתה חייב. מה אתה עושה? עולה די לא. רגע, עולה ללבל 7. אין לך... מספיק. עולה ללבל לא. כן. 1000 בדיוק. לא, זה לא. עוד שנייה, תראה. כן, אתה רואה? רק 3, רק 7. טוב, נו, יאללה, הצעתי לך. לא, די, זה שלנו. וואי, אנחנו נחזור אליכם ונראה לכם ריפלי. מה רוצה? טוב, ביי. מה, אתה באמת יצאת? לא, אני אעצר. את מה עצרת? למה עצרת? את הסרטון שנראה להם אחרי זה ריפלי. טוב, יודע מה? גם אני אעצר. טוב, גם אני אחזור אליכם אחרי זה, כמו נועם בדיוק. תקשיבו חברים, אני ונועם כל כך גרועים, אנחנו 2.5 היינו שקועים על זה, תראו כמה משחקים עשינו ולא הצלחנו. זה נראה לכם קצת, אבל זה היה מלא זמן ולא הצלחנו לעשות את האתגר. אז כן חברים, מקווה שנהנתם, תנו סאב גם לערוץ של נועם, אני אתן קישור לערוץ של נועם בתיאור, ויאללה ביי.